אני משחק. שלום צופים, כאן יועד וליבי. נו, בואו נראה מי יעשה יותר. התחלנו קלנצ'סט חזקה. המלך, זה אני יועד. אנחנו עכשיו בפרק של ליבי. אני משנה לך דק. בסדר. אנחנו נשנה את הדק של ליבי כי יש לה דק גרוע. גרוע, פתיתי. גד, כדאי לך לעשות. יועד, הוא גרוע. פקע הגדול מוריד 700, אם אתה מוציא אותו אתה עובר. בסדר לי. אבל הוא איתי. מה? אנחנו מול רמה 9. אנחנו הולכים להפסיד. או לנשך. אין סיכוי. אם תשים את פקע הגדול יותר קרוב. טוב, יועד, מה אתה אומר להפסיד? כבר 1-0? סתמי. בסדר. מה אתה אומר להפסיד? כבר 1-0? נכון? יש לו לג'נדרי שערנה 6. לא נורא. מה, הוא חזק? יש לו אלקטרו-ויזארד. אוקיי, המשחק הזה הולך להיות קשה כי יש לו אלקטרו-ויזארד. יש לו איש של ארנה 8. מת. יש. איזה מזל שהוא לא הגיע לנו לבניין, נכון? הוא לא כזה חזק האלקטרו-ויזארד. אז למה הוא לג'נדר? הוא חזק, אבל הוא הלג'נדרי הכי בין חלשים. לא הכי חלש, בין. הבנתי. אם אני אנצח את זה, אני אלוף. למרות שהוא לא שם. אני יודע, יכול... קסם. אני יודע... יש לו 2 לג'נדרים? נבדוק כמה. אם אתם ממש... יש לו בינתיים... אם אתם רוצים, אתם יכולים לעשות לנו סאב. מה זה? נקרא לערוץ הזה... מצבעה טובה. נקרא לערוץ הזה קלאש רויאל יועד. הרגנו להם פרינסס. יפה, את יודעת את השם. סופים הרגנו להם פרינסס. וזה יהיה 1-3. 3-0 אולי. 3-0. אולי. 3-0 אולי. הוא הולך להפסיד. 3-1. אני אמרתי, אתה אמרת אולי 3-0. תיקח. ניצחנו. סופים נגד רמת 9. והיה לו מלא טובים. אני היום שיחקתי מול רמה 10. אני יודעת. עוד מעט אנחנו פותחים תיבה סופים. ועוד מעט עוברים. זאת אומרת, אם ליבי נותנת לי לבזבז לה כסף. כן. אני מבזבז קצת כסף שתעברי. דקה, את יכולה לעשות. אוקיי, זה הביא לך גם כאלה. 150. גם זאפ זה טוב. איך לא שמתי לך אותו בדק? אני לא אוהבת. אל תעשי כלום, אני אוהבת את הדק שלי. אוקיי, אני מבין אותך. מה? אני מבין אותך. להגיד לך רק משהו אחד להחליף. מה? תראה. דרקון? לא, תביא. על מי? אני אראה לך חוש ממי. חוש מכל השורה הראשונה. חוש מכל אלה. לא, חוש את פקע הגדול. טוב, אני לא רוצה להחליף. את פקע הגדול יכולים להחליף. לא, אני לא רוצה. את לא תעלי לרמה 7 עכשיו. לא נעלה לרמה 7 טוב. עוד 100 זה קצת. סליחה, שופים. אבל עכשיו אנחנו משחקים. עוד מעט נפתח תיבה ונגיד... אנחנו אומרים מישהו רמה 7. אנחנו נקרא את השורה. לא בטוח.
קרבנו ל9, אז מה אתה אומר? 9 ויתר. 9 לא ויתר, הצענו לו איזה דרך. אבל הוא כי לא היה לו חזקים מאוד. לא בטוח. כבטוח. אולי נראה את זה. בואו נראה מי שלך. תיגע בוחש. עוד אחד. אוקיי. אם אני מפסיד, אתה הכי גרוע. אבל הוא רמה יותר חזקה. אז מה, נשארת רמה 10. אבל אני הייתי רמה 8. אל תשכחי. פה אני רמה 6. הוא אח של רולנג'יין. נכון? כן. כי שתיהם שמנים וגדולים, נכון? כן, רק שלרויאל ג'יינט יש רובה. ושלג'יינט אין רובה. יועד יקראו אותם, נכון? לא. אנחנו ב1-1. די, לא. תיגע בו דרגון. יועד, לך לשעד השני, זה הסיכוי היחיד שלך לנצח, בסדר? אתה יודע? דקה הגדול זה לא הסיכוי. אוקיי, 1-1. כן, 1-1. זה הסיכוי שלך לנצח, נכון? עוד מעט 2. לא סיכוי גדול שלך לנצח, נכון? גדול, ענק. מה ענק מזה? שהם מובילים בחיים של המלך? מלך. מלך הורג גם בניין, יועד. התקפה התקיפו? כן, התקיפו מתקפות טובות. מי? אני צריך להגיע לתוספת זמן. מהר. מהר זמן. יועד, תשים להם את דרגון, יהרוג להם שם את כולם. כן. חוץ מדרגון. וניסו. כבטוח מה? עדיין בטוח? לא. תגבו. יועד, אמרתי לך לא בטוח. נעלה את הסרטון. סליחה, שופטים? כן. די, לא. לא עכשיו. אבל הסרטון נמשך מלא זמן. עשיתי את זה בכוונה, כי רציתי את הסרטון שאני מגיעה ל9. אז יאללה, עוד משחק ואז ביי. לא. אז עוד 2 משחקים ואז ביי. לא, אני לא רוצה, אני רוצה סרטון ארוך. ואף אחד לא יראה אותו. למה? ככה, כי הוא ארוך מדי. לא כזה ארוך. עוד 4, 5, 6. עוד 6. מה? משחקים. זה סרטון ארוך רצח. שקרן. הם סליחה, סופרים 1-0. אנחנו מתכוונים. יודעים, אל תגידי. התכוונו 2-0, סליחה. אם פקה מגיע. איך לעזאזל. מי? פקה הגדול? לא. פקה. דרגון הורג אותו. אוקיי, 2-0. סופים מסתערים שננצח. מצטערים שננצח. אני לא אוהבת לכזה לנצח. לנצח זה טוב. אני אוקיי, הם אוהבת לא יורידו לי דמג'. מקווים. לא הורידו לי דמג'. ואז עוד 2 משחקים. עוד אחד שלי. ואז עוד משחק אחד שיראו אם
אם אתה טוב לא שיורידו לך עוד פעם דמת? בסדר? לא, ברור שיורידו לי. למה? איזה רמה הוא? 6. ליבי, לא להוריד דמג' זה קשה, בלי שיורידו לך. וואי, זו המתקפה הכי טובה שלי. אני אוהבת את המתקפה הזאת. שלך? כן. חשבתי שלא. אני מתה המתקפה הזאת. תראה לי. אבל היא הורידה בעניין. מתקפה. נצח אותו 3, ואז את תצטרכי תיבה. ההבדל הוא כולה 5. אף אחד לא יגיע על הסרטון שלנו קודם לשחק. אבל את לא מבינה שאף אחד לא יצביע כי זה סרטון ארוך. טוב, אז לא נעשה על זה. צופים, לא בטוח שננצח. בטוח. בטוח כבר אחד. עוד לא. אבל קרובים להוריד לך בניין, כמו דנס אחד. שלא יקרו לך בבניין הזה, או שתהיה מפסידן ענק. ליבי, אני לא רגיל לרמה 6. סבבה, אני מנצח. גם לנצח 3-1 זה טוב. זה לא, כי נותנים את אותו דמש. תשים כבר את המסוס, או את דרגון רול. לא, הסיכוי שלך לנצח זה לשים את השלדים ואת פקע הגדול. בדרגון. אני לא צריך פקע גדול. עוד דרגון. כן. זה המתקפה הכי טובה שראיתי. זו המתקפה הכי גרועה שלי. אני לא אוהב אותה. ניצחתי. תביא, אני פותחת תיבה. אתה תגיד, אתה תסתכל ותראה, תגיד לסופי מה כל אחד, בסדר? כן. כי אני לא יודעת. אני לא יודעת הכל, אבל אולי יהיה לנו משהו שאתה יודע. כמה? 333 גולד, 4 יהלומים, 3 מיליון, 6 לאבאונד, 4 פיירבול ו33 מיליון אור. עכשיו סופים. ביי ביי. ביי ביי. אבל קודם נראה לכם את הדקים שלנו. את הדק שלך. את הדקים שלנו. את הדק שלי. הדקים שלך. יועד, יאללה, בוא נעשה משהו טוב. יאללה ביי. יאללה ביי. סיונרה למכשפה.